תניה, ליום כ"ה תשרי, אנחנו מתחילים היום סימן חדש, סימן כ"ה באיגרת הקודש. באיגרת הזאת אדמו"ר הזקן מתייחס לכל מיני טענות שהיו לאנשים שהתנגדו לתורת החסידות. הם התייחסו לתורה של הבעל שם טוב, שבה הבעל שם טוב מסביר איך הכל אלוקות והכל מהקדוש ברוך הוא, ואפילו גוי שמפריע לך באמצע התפילה צריך לראות איך השכינה שרתה עליו, והוא בא להפריע לך בתפילה כדי שאתה תתפלל יותר חזק, תתעלם ממנו ותתגבר על כל המניעות והעיכובים. אותם אלה שהתנגדו לתורת החסידות אמרו, איך יכול להיות שהבעל שם טוב אומר שהשכינה שורה אצל גוי, שורה אצל מישהו לא יהודי? אדמו"ר הזקן באיגרת לא מביא את השאלה שלהם, אלא רק הוא עונה על העניין, והוא מסביר את העניין עצמו. קודם כל הוא אומר שהספר שהם מצטטים, צוואת הריב"ש, זה לא בדיוק צוואה של הבעל שם טוב, זה רק התלמידים כתבו וליקטו כל מיני אמרות שהוא אמר. זאת אומרת, זה לא ספר שיש עליו חותמת שאפשר להגיד שהבעל שם טוב יישאר שם כל מילה. דבר נוסף שהוא אומר, ששם זה הרי תרגום מיידיש, מהשפה שהבעל שם טוב אמר את התורות שלו, והוא לא אמר את המילה שרתה, התרגום הוא לא נכון, הוא התכוון נתלבשה, שהשכינה התלבשה באותו גוי. אבל על כל פנים אדמו"ר הזקן מסביר את העניין בכללות, שמה שהבעל שם טוב התכוון לומר, זה שכל דבר שרואים בעולם, הכל זה מהקדוש ברוך הוא, אלוקות זה הכל והכל זה אלוקות, וגם אחד לא יהודי שמפריע לך באמצע התפילה, תדע לך שהקדוש ברוך הוא מדבר איתך דרכו, הקדוש ברוך הוא מנסה להעביר לך מסר, ואתה צריך להבין את המסר ולהתנהג בהתאם. אז רוב האיגרת, כמו שנראה, התייחס לעניין הזה עצמו, העניין של השגחה פרטית, שזה אחד החידושים של תורת החסידות, תורת החסידות הכללית של הבעל שם טוב, וההסבר של התורה הזאת בתורת חסידות חב"ד, כמו שנראה באיגרת הזאת, איך אדמו"ר הזקן מבאר ומפרט את העניין שבעל שם טוב הסביר באופן כללי, מוריד את זה לפרטים, להבין איך הכל בהשגחה פרטית, וכל מה שרואים זה בעצם הכל מהקדוש ברוך הוא, וצריך פשוט להבין מה המסר בשבילנו. נראה את זה בפנים, נמצאים בעמוד קלח, סימן כ"ה. להבין אמרי בינה מה שכתוב בספר הנקרא צוואת ריב"ש, ריב"ש רבי ישראל בעל שם טוב, אגם שבאמת אינה צוואתו ולא ציווה כלל לפני פטירתו, זה לא הוא כתב את זה, רק הם ליקוטי אמרותיו הטהורות שליקטו ליקוטי בתר ליקוטי, ליקוט אחר ליקוט, ולא ידעו לכוון הלשון על מתכונתו, כמו שאמרנו, לא אמר את זה בעברית, אז לא תמיד תרגמו בצורה הנכונה. אך המכוון הוא אמת לאמיתו, אבל העניין הוא מה שכתבו שם, שהשכינה שורה על גוי או נתלבשה בגוי, העניין הוא אמת לאמיתו, באמת הכל מהקדוש ברוך הוא, באמת הוא מזיז הכל. והוא בהקדים, כדי להסביר את זה, אדמו"ר הזקן מקדים עניין, והוא בהקדים מאמר הזל, כל הכועס כאילו עובד עקום וכולו עקום, הכוונה עבודת כוכבים ומזלות, עובד עבודה זרה. ככה אומרים רזל, שמי שכועס הוא עובד עבודה זרה, או כאילו כמו אחד שעובד עבודה זרה, מדוע? מדמיר אדמו"ר הזקן. והטעם מובן ליודעי בינה, לפי שבעת כעסו נסתלקה ממנו האמונה. אחד שכועס זה אומר שבאותו רגע הוא לא מאמין. למה כעס זה סתירה לאמונה? כאילו היה מאמין שמעת השם הייתה זאת, שמעת השם הייתה זאת לא, לא היה בכעס כלל. אם הוא היה מאמין שכל מה שקורה איתו בחיים, גם הדברים הטובים וגם הרעים, זה הכל מהקדוש ברוך הוא, אז איזה סיבה יש לו לכעוס? אם זה חלק מהתוכנית האלוקית ובוודאי הכל לטובה, אז למה הוא כועס מהדבר הזה? טוב, יבוא מישהו ויגיד, כן, אבל מי שעשה לי את זה, זה לא עכשיו שירד גשם באמצע היום ואני כועס על הגשם. אני מבין שגשם זה מהקדוש ברוך הוא, וזה לא שהשמיים ברחו להוריד גשם, אז באמת אין מה לחוס על זה, בוודאי זה גם לטובה, ואין מה לחוס על הקדוש ברוך הוא. אבל אם בן אדם בא ונתן לו סתירה, בן אדם בא והזיק לו, אותו בן אדם בחר לעשות לי את אותו נזק, אז בוודאי שאני כועס על אותו בן אדם. אלא אומר אדמו"ר הזקן, צריך לדעת, ואף שבן אדם שהוא בעל בחירה מקללו ומכהו או מזיק ממונו ומתחייב בדיני אדם ובדיני שמיים על רוע בחירתו, הרי בוודאי שאותו אחד שהזיק צריך לקחת אותו לבית דין, והוא מחויב בדין על זה, הוא צריך להיענש על זה. אף על פי כן, אותו בן אדם שקיבל את הנזק צריך לדעת שעל הניזק כבר נגזר מן השמיים והרבה שלוחים למקום. זה שאתה קיבלת סתירה מאותו אחד, זה כבר משמיים גזרו עליך שתקבל את הדבר הלא טוב הזה. זה שהוא בחר לעשות את זה, מגיע לו עונש על זה, נכון? אבל אין לך מה לחוס עליו, כי אם לא הוא היה עושה את זה, מישהו אחר היה עושה את זה. זאת אומרת שמבחינתך הדבר הוא בהשגחה פרטית, וממילא אין מה לחוס, ולא עוד, אלא אפילו בשעה זו ממש שמכהו ומקללו, מתלבש בו כוח השם ורוח פיו יתברך המחיה ומקיימו. מבחינתנו צריך לדעת שזה שמקבלים את אותה מכה
זה מגיע מהקדוש ברוך הוא, כשזה עובר דרך אותו אדם, נכון? אותו אדם בחר לעשות על זה, לעשות את זה, ועל זה הוא צריך לעמוד לדין ולהיענש, אבל מבחינתנו זה השגחה פרטית. וכמו שכתוב, כי השם אמר לו כלל, כך דוד המלך אמר, וכן אמר, כאן אמר לשימי, איך הוא אומר על שימי, שזה השם אמר לו לכלל, איפה ראינו ששימי דיבר עם הקדוש ברוך הוא, אומר לו, לא צריך לדבר איתו בשביל זה, אלא שמחשבה הזו שנפלה לשימי בליבו ומוחו, ירדה מאת השם ורוח פיו המחיה כל צבאם, החיה רוחו של שימי בשעה שדיבר דברים אלו. הרי מה החיה את שימי באותו רגע שהוא כלל הקדוש ברוך הוא? אז אם אלה זה כביכול שהקדוש ברוך הוא אמר לו את זה. נכון שהוא עשה את זה בבחירה שלו, אבל זה שהיה צריך לשמוע את הכללות, זה בהשגחה פרטית. בשעה שדיבר דברים היו לדוד, כאילו נסתלק רוח פיו ודבר אחד מרוחו של שימי, לא יכול לדבר מאומר. הרי הקדוש ברוך הוא מחיה את כל העולמות, על זה נדבר בהרחבה בהמשך האיגרת, הוא מחיה כל פרט, וכל דבר שקורה, ממילא החיות של אותו דבר שקרה, זה מגיע מהקדוש ברוך הוא. שהרי אם הקדוש ברוך הוא היה מסלק את החיות מאותו אדם, לא היה אדם בכלל. אז אם הוא כילל, אז אפשר לומר שזה מגיע גם כן מהקדוש ברוך הוא.